שלום יוני, סלי מדברת. בקשר להכנסת הצ'קים, רציתי לשאול אם אפשר לתאם היום או בסביבות 3 בצהריים או אם לא בערב. תעשי איתי בקשר בבקשה. תודה ולהתראות. היי יוני, שלום יוני. שלום יונתן. היי יוני, מדברת יפית. נורית. גיל, מדברת פה. מהמנהל מרקטינג. אינטראקטיב. מהאיורים. סטודיו לופיות. רצינו לדעת אם יהיה לך זמן השבוע לעשות לנו עוד שני איורים שאנחנו צריכים. תבדוק אפשרות שתעזור לי עם איור לקומיקס. טוב, באנר לאינטרנט. דיברנו כמה פעמים לגבי איור. אם יהיה לך זמן תיצור אותי קשר. אני אשמח אם תוכל לחזור אליי. היי יוני, ערב טוב, סלי מדברת. יש איזה בעיה עם הצ'ק שלך, הייתי רוצה להתקשר אליי, בבקשה. תודה ולהתראות. שלום, זו יהודה המוקלטת. מדברים מיחידת המילואים של יונתן זפרני. בכדי להמשיך, הקש אחת. יוני, להתקשר אליי בפלאפון. היי יוני, הכל נמחר. יוני יקר, זה רחל, אין אינטרנט, אני ממש מצטערת. לא הולך לנו היום. יש לי בעיה קשה מאוד. אולי שאני אדליק את זה עוד פעם. ואי אפשר להציג דף הזה, ואני לא יודעת מה לעשות. יוני, מה קורה? את רוצה לדעת? עכשיו, אי אפשר להיכנס, לא למסנג'ר, לא לאינטרנט, לא לשום דבר. קר לי יוני, קר לי כל כך, קפים לי כל האיברים, ראש קר לי, ביי. יוני, זאת שושנה, איפה אתה?